שלום רב לכם, יומן אקדמי עוסק הפעם בתופעה של עיתונאים שכותבים ספרים. שלום לעיתונאי ולסופר אילן כפיר, מחבר הספר שלום, האדמה הרעדה, בוקר שעוסק טוב. במלחמת לבנון, ספר שיצא כמובן לאחרונה לאור. אנחנו נדבר על הנושא הזה. בואו נחלק את השיחה ברשותך לשני חלקים. תחילה על התופעה הזאת של עיתונאים שכותבים ספרים, ואחר כך על הספר עצמו ועל תוכנו. תחילה, כאמור, לחלק הראשון. מה ההבדל בין ספר כזה לבין כתבה עיתונאית, אם תרצה כתבה במוסף? בוא נאמר ככה, אי אפשר לומר שזה מנותק, שכתבה עיתונאית מנותקת מספר שהוא רפורטאז'ה עיתונאית. אתה לא יכול, בעצם היותך עיתונאי, סגנון הכתיבה שלך הוא קבוע, אתה יכול מפעם להיות יותר טוב, פעם פחות טוב, תלוי באירועים, תלוי בנושא. ברור שנושא טוב מושך אותך לכתיבה יותר טובה, לתחקיר, האירוע עושה את הסיפור, זה לא להפך. כתבה, נאמר מגזינית, זה כיף של 6,000 מילה, זה, אתה ממצא סיפור, אתה כותב על סיפור, כן. כותב על הדמויות, ובעצם תוחם את גבולות הכתבה, ויש לך תחושה שקראת כתבה מענה, מעניינת, מרתקת, במידה והצלחת לטפל טוב בנושא. ספר זה דבר שונה. כן. אז יש פה כמה כתבות מוסף, אם תרצה. כל פרק הוא מעין כתבת מוסף. אז הייתי אומר שאם כתבת מוסף היא כתבה יחידה, בספר בעצם יש המשכיות כאשר כתבה אחת, אתה יכול לקרוא לזה כתבה מגזינית אחת, אני חושב, מקווה, טובה, מובילה לכתבה הבאה. זאת אומרת, האירוע הזה בסדר גודל של המלחמה שהייתה בלבנון, אתה לא יכול למצות אותה בכתבה. בכתבה אתה יכול לכתוב על אירוע, אתה יכול לכתוב על קרב מסוים, על דמות מסוימת בקרב, על לוחמים, על נופלים. אבל הספר הוא בעצם רצף שאתה יכול לקרוא לו במידה מסוימת כתבות מגזיניות, שיש קו המשכי, כן. חוט ששוזר ביניהן, ומוביל לסיום, כאשר כמובן יש בדרמה הזו שיאים, יש בה מתח, יש לפעמים תחושה של הקורא אולי, שיש איזו נפילה במתח, ואז אתה מגיע לטופ אחר, לסיפור אחר, כי לא כל הסיפורים זהים בעוצמתם. יש סיפורים, אם נדבר על הספר הזה, אדמה רעדה, שיש בו פשוט סיפורים שעצם בכתיבה הרגשתי שאני חי את הנושא, שהוא כל כך מצמרר, כל כך חזק. יש נושאים שמעצם טבעם, דוגמה, דווקא דיון על התקשורת במלחמה. אז בעצם אתה לא יכול שלא לטפל, כי התקשורת הייתה מאוד דומיננטית, ולראשונה במלחמה הזו, לצד הטלוויזיה, שהיא תמיד דומיננטית ומנצחת את התקשורת הכתובה. לא אחת אני, כמי שבא מהתקשורת הכתובה, לא אחת אני מוצא את עצמי שהעיתונות הכתובה מיושנת, ואנחנו בעצם מדווחים על חדשות האתמול, כן. בכותרת הבוקר הזה. בטח במדינה הזאת שבה האירועים... ובמדינה הזו האירועים מטורפים, והעיתונות לא יכולה להדביק. תשמע, העיתון, ייקח ידיעות אחרונות, שהסגירה שלו היא בשתיים בלילה לכל המאוחר, ואני חושב שאני קצת מקל על ידיעות, אני חושב, כן. שזה אולי אפילו היום באחת או קצת פחות. ב-12 כבר ראשי הדסק... כן, ראשי הדסק כבר צועקים כבר שהדפוס לוחץ והמפיצים לוחצים, אנחנו מאחרים ומעריב כבר גמר להדפיס. במלחמה כזו, לא אחת שהייתי פותח את העיתון, הייתי בעצם מקבל המשכיות למהדורת ערוץ 2, ערוץ 10, ערוץ 1 מהלילה הקודם. אתה לא יכול ללכת לנוע הרבה יותר קדימה, אלא אתה מפתח דברים אחרים, כמו שמשל הטלוויזיה, אין לה מספיק זמן עם אירוע גדול שיש בו נפגעים ונופלים. העיתון נותן את ההמשך, את סיפורי הנופלים, מספר מי הם בקצרה, אבל היה פה גורם חדש שמאוד השפיע, וזה בפרק שנאמר על התקשורת. האינטרנט. האינטרנט מכה את הטלוויזיה. הטלוויזיה שהייתה המדיה הכי מהירה, מדווחת מהשטח. כי יש לה את הסרבול שלה. בסדר, בדיוק, הניידות, ואתה רואה את זה, אתה לא יכול לקחת את כל הציוד המשוכלל הזה לשטח.
והיום כמובן אחת התשובות שהטלוויזיה מצאה מול האינטרנט זה אותם מכשירי וידאו טלפון שמאפשרים לכתב, אבל עדיין הכתב לא נראה בחדות, האירוע לא נראה מספיק חד, ולאינטרנט יש את היתרון שלו. זאת אומרת, יש שחקן חדש במגרש התקשורת. אבל אם אנחנו חוזרים לספר, בעצם טבעו פרק על התקשורת הוא פחות מרתק מאשר פרק להציל את מורן, כן. או סיפורים אנושיים שמדברים. ודאי, סיפור אנושי חזק, תמיד מדבר ועושה את הספר. אוקיי, אבל בוא נחזור רגע לעיתוי של הוצאת הספר ולז'אנר הזה. עוד לא הסתיימה מלחמה כמעט, והנה הספר כבר בשוק, אז אני עדיין רוצה לחדד את השאלה. ארבעה חודשים. אתה כותב פה אפילו בכותרת המשנה, אדמה רעדה 33 ימים, לבנון 2000. בעצם קל לך לכתוב את הספר משהו כמו 33 ימים, לא? אם אני מגזים. לא. קודם כל כתבתי אותו ארבעה חודשים, והיה אירוע מסוים מבחינתי, שהיה אירוע מכונן שבעקבותיו החלטתי בכלל שאני נכנס לכתיבה. כשהתחילה המלחמה, היית פוגש אותי ואומר לי, תגיד, המלחמה הזאת, מתכוון לכתוב עליה? הייתי אומר, לא, תשמע, מלחמה שיש לה לגיטימציה, מלחמה שפרצה על רקע אירוע מאוד קשה, ואחת ולתמיד הגיע הזמן לעשות סדר בצפון ולסלק את חיזבאללה מהגבול. אבל היה אירוע מסוים שהוא גרם אצל כל השינוי בתפיסה ולמחשבה שבעצם קורים פה דברים שצריך להתחיל להיכנס ולחקור אותם, כי משהו פה מתפספס, משהו פה לא מתנהל כמו שצריך. ועשית תחקיר לו, אז זו נקודה שאני רוצה להתעכב עליה עכשיו. זאת אומרת, הספר הזה הוא לא רק תיאור של מה שהיה, אלא גם תחקיר שאתה עשית במהלך המלחמה ואחריה. ודאי, אני רוצה להצביע על נקודה אחת ועל אירוע מסוים, והאירוע הזה קורה ב-26 ביולי. הוא מתחיל בידיעות משעת בוקר מוקדמת על קרבות קשים בדרום לבנון, ובשידורי הטלוויזיה ששידרו לאורך כל היממה מתחילות להופיע כיתוביות נפגעים לכוחות צה"ל. זאת אומרת, מי שכבר קרוב ידע שהמינוח נפגעים הוא בעצם הרוגים. יש לצה"ל אבדות. זה לא כוחות צה"ל חזרו בשלום, מטוסינו חזרו בשלום, או לצה"ל היו שבעה פצועים והקרב הסתיים. פה דווח שהקרב, להפך, הקרב נמשך, הקרב מסתבך, מסוקים, חיל האוויר נכנס למערכה. אמרתי, פה זה אירוע שריתק אותי כלוחם לשעבר, כמי שמכיר את הנושאים האלה. אמרתי, הקרב שם מסתבך. והתחלתי לעניין, להתעניין, לשאול, מה בדיוק קורה שם. וסיום היום, זה היה יום דרמטי, יום קשה, יום עצוב. המדינה הייתה מוצפת שמועות. דיברו על עשרות הרוגים לגולני, כבר הצביעו על גולני, זאת אומרת, הציבור ידע שמי שנלחם בבין ג'בל זו גולני. ובלילה, כולם מצפים במתח, ואני הייתי באיזה אירוע ואמרו, יש דיווח מחדר החדשות של ידיעות אחרונות על 28 הרוגים לצה"ל. אף אחד לא ידע כלום, אבל השמועות פרחו. בטלוויזיה רואים כל הזמן מסוקים נוחתים ברמב"ם, מורידים פצועים, והתחושה היא של קטסטרופה. אני בערב, חכה בחדשות 8 כלום, לא מדווחים עדיין הכתוביות, ב-10 בלילה הודעה דובר צה"ל על 9 הרוגים לצה"ל ביום הלחימה, היו 8 הרוגים לגולני. עוד הרוג אחד לצנחנים, ואני מצפה ביום קרב כזה, על רקע כל השמועות והאימה שתפסה את הציבור, שמישהו מהמנהיגים יופיע. אני מצפה לנאום ראש הממשלה רק כמה ימים קודם לכן, 17 ביולי, 5 ימים אחרי תחילת המלחמה הופיע, בנאום חזק מאוד, נאום מרגש מאוד בכנסת, קראו לו בעיתונות, כינו נאום צ'רצ'יליאני, ואני אומר, צ'רצ'יל, הוא צריך להופיע, לא רק בתחושה שהכל הולך מצוין והמלחמה מתנהלת לפי התוכנית. אלא דווקא כשיש... אלא כשיש קטסטרופה. ואני לא מדבר על מנהיגים בסדר גודל של אולמרט, אני מדבר על מנהיג אחר, וינסטון צ'רצ'יל. ואני מאוד אוהב, כקורא ביוגרפיות וגם ככותב ביוגרפיות, מצאתי את עצמי הולך לביוגרפיה של צ'רצ'יל האחרונה שקראתי, של ג'פרי בסט, ואני מוצא שאחד הנאומים הגדולים של צ'רצ'יל היה אחרי המפלה הקשה של האנגלים בדנקירק. ואני אומר, איפה אולמרט? ראש הממשלה עסוק, שיבוא שר הביטחון, ואם לא שיבוא רמטכ"ל, יסביר. כן. אנחנו במלחמה יש ימים כאלה, יש קרבות כאלה, ואנחנו משלמים את מחיר המלחמה, ואנחנו נצטרך לצד הריאליטי, לצד הסברת המציאות, יאמר לציבור, זה לא מלחמה קלה, זו מלחמה
אכזרית, קשה, אבל אנחנו נצא בה. את זה אתה מבין כבר תוך כדי המלחמה. ואני מבין תוך כדי אירוע, אני מבין, זה אירוע, ואני אומר רגע אחד, משהו קורה פה. ואני מוצא את עצמי נסחף לכיוון רמב״ם, לכיוון בתי חולים אחרים, ששם היו פצועים כדי לקלוט, כדי לחוש. זאת אומרת, כבר אז ידעת שאתה כותב את הספר. לא, לא, עוד לא. אבל כבר מצאתי את עצמי נמשך לחקר האירוע הזה של בינצ'בל. כי אמרתי, פה קרה משהו מאוד דרמטי. אוקיי, ובריאה לאחור, מה אתה מבין שקרה שם? בריאה לאחור הבנתי שבעצם, ככל שהתגלגלתי מכיוון הלוחמים למנהיגים, התחלתי לחקור איך בכלל יצאו למלחמה הזו. למה בכלל אנחנו נמצאים? אירוע קשה, היה אירוע קשה ב-12 ביולי, אין ספק, לצהל היו 8 הרוגים, אירוע חטיפה קשה, שני חיילים נחטפו, אבל התחלתי לשאול את עצמי, האם זה אירוע שבעקבותיו יוצאים למלחמה כוללת? כמו שאומרים, מנפצים את הכל, שוברים את הכל. אז לפני שתגיד לי את התשובה שלך, אני רוצה לשאול אותם. הספר יוצא ממש עם תום המלחמה, עוד לפני שוועדות החקירה מתכנסות ומתחילות בעבודתם, כמובן עוד לפני שיש להם מסקנות. אז מה הערך של הספר הזה מבחינת תחקיר? והאם הוא לא מהיר מדי? האם הכתיבה הזאת לא גורמת לטעויות רבות מדי? לא, אולי לחכות, ודווקא בפרספקטיבה של זמן, שאלתי לפני רגע פרספקטיבה לאחור, אבל זה פרספקטיבה של עיתונאי, לא פרספקטיבה של היסטוריון. יפה. אז אני אומר לך ככה, אני לא ישבתי עם סטופר ואמרתי על סמך מידע שהיה לי שיש עוד 2-3 צוותים של עיתונאים שכותבים, ידעתי את זה ברקע, זה קיים, אם אני אומר לך שלא, זה לא יהיה מדויק, אבל זה לא מה שהכתיב את מועד הוצאת הספר. המועד הכתיב רגע שהעורך דני דור מהוצאת מעריב, שהגשתי לו פרקים תוך כדי כתיבה, בעצם סיים את עבודתו. היינו צריכים כמובן השלמות תחקירים, עוד רעיונות עם לוחמים, עוד תחקיר של תהליך קבלת ההחלטות בדרג המדיני, שם לפעמים יותר קל לקבל תשובות, כי אנשים רוצים לדבר, אנשים משתפים פעולה, וכמובן ברגע שהקונצנזוס נשבר, יש כאלה שמחפשים להצביע לאשמים, גם מתוך חשיבה פוליטית, אבל אנחנו כעיתונאים, אלה המקורות שלנו, אין מה לעשות. והולכים אחרי המקורות האלה ומגלים שמשהו פגום היה בתהליך קבלת ההחלטות במלחמה הזו. ואני מגלה, אני מגיע לנתון מדהים, שבעצם, אני בודק, מנסה לבדוק בפרוטוקולים, שואל שרים, שואל אנשים שקרובים לעבודת הממשלה, תגידו, אולי אני טועה, אבל הייתה בעצם החלטת ממשלה רשמית לצאת למלחמה הזו? האם ממשלת ישראל הכריזה מלחמה כהחלטת ממשלה? אומרים לי לא. אז מי החליט על הכרזת המלחמה? מתי היא הפכה למלחמה? שאלה מצוינת. עד לרגע זה, מדינת ישראל, שכולם מדברים על מלחמה, ואני שאלתי את עצמי לא אחת, מה, אתה רוצה לכתוב על מלחמה? אולי בכלל זה לא מלחמה, אולי בהגדרה זה מבצע שהסתבך, ונמשך 33 ימים. שמזכיר לנו מבצע אחר שהסתבך, בלבנון. מזכיר מבצעים אחרים, לא, שם זה הוגדר כמלחמה. מראש. אורנים, אחד, אורנים גדול, עם מטרות, לא משנה, שם היה... זה המבצע שלהם, לא מלחמת שלהם. אבל זה גם התחיל, אבל שם אריק שרון, ואולי בגין חשב שזה מבצע, כי בגין באמת... אנחנו מדברים על המלחמה, היא באמת ראש הממשלה חשב שהוא בשבוע ימים גומר, יש 40 קילומטר, מנקים את השטח והעסק נגמר. זה נשמע מאוד מאוד מוכר גם למלחמה הזאת. כן, כן, רק, וזה נמשך רק 18 שנים, זה בסדר, הכל בסדר. שבוע ימים עפר. פה הסיפור, ואני מתגלגל אחורה עם המקורות, ואני מגיע למסקנה שבעצם מי שהחליט על המלחמה הזו, עשה את זה בעצם בלי... חשיבה על הסוף, בלי חשיבה על יעדים, אלא מתוך אינסטינקט פגעו בנו, אז נפגע בו חזק, ואני מתכוון כרגע במיוחד לשר הביטחון, אבל גם אני לא משחרר מאחריות את ראש הממשלה, שהוא בכל אופן ראש המערכת. הם מחליטים לצאת למלחמה, כי אמיר פרץ באירוע הגדול של בוקר ה-12, מה הוא אומר לראש הממשלה בשיחת הטלפון? הכריזו עלינו מלחמה. נכה אותם, נחסל את חיזבאללה, נרוצץ את ראשו של נסראללה. האמירה הזו, הכריזו עלינו מלחמה, אז אנחנו מגיבים במלחמה. אני לא חושב שהאירוע, כמה שהיה קשה האירוע בגבול הצפון באותו יום, זו הייתה הכרזת מלחמה של חיזבאללה. חיזבאללה לא יצא באותו בוקר במתקפה כוללת על יישובי הצפון, היה אירוע מתוכנן מבחינה צבאית, הוא היה מושלם מבחינתם, אבל הם לא הכריזו מלחמה.
הם העריכו ונערכו לאפשרות של תגובה כתוצאה מהתגובה כן. שלנו. ובעצם אנחנו, אף פעם לא השתנתה ההגדרה הזו. ההגדרה לא השתנתה, המבצע הפך למלחמה, כאשר היה נראה למנהיגות שאנחנו מנצחים, וזו הייתה התמונה בימים הראשונים, השתנתה מאוד לאחר מכן. באמת הם דיברו על מלחמה, אהוד אולמרט דיבר על מלחמה, אמיר פרץ דיבר על מלחמה, אנחנו נצח במלחמה. אמרו מה היעדים שישראל שואפת עליהם, יעדים מאוד יומרניים, מאוד מרחיקי לכת. כמעט אף אחד מהם לא הושג, ומדינת ישראל מוצאת עצמה במלחמה, מתבוססת בבוץ הלבנוני, ומזל אני אומר, ולפחות זה לזכות המנהיגות, שהיא הבינה שאי אפשר להשיג את היעדים, ומחיר הנפגעים הוא כל כך קשה, והעורף, אתה יודע מה, לא מדברים על העורף, 33 ימים, העורף הישראלי סופג, בעצם מנותק, הצפון הישראלי מנותק. אלמלא ארקדי גיידמק שמפנה 20,000 איש ונותן להם בית, הצפון 1.5 מיליון איש תחת אימת הקטיושות ותחת החרדה והחשש שהטיל הבא פוגע בול בבית שלי ויקרה סוף. אבל למי מיועד הספר הזה? הרי שוב, הספר הזה יש לו אורך חיים מוגבל, כי הרי כשתפרסם ועדת וינוגרד את הממצאים שלה, הספר הזה כבר לא יהיה שווה את מה שהוא שווה היום. אז בוא, אני אומר לך, קודם כל הוא יהיה שווה. למי הוא מיועד היום? הוא מיועד קודם כל לציבור. האם הוא מיועד רק להיום? האם הוא מיועד רק לעכשיו? הרי הספר אתה מצפה שיהיה לו אורך חיים של שנים אפילו. של שנות דור, אם תרצה. אין דבר כזה, אלא ביוגרפיות על מנהיגים גדולים. אני לא מכיר בספרות הישראלית, ובוודאי לא בז'אנרים של ביוגרפיות שכותבים עיתונאים, שיש להם תוחלת חיים של שנים. יכול להיות שתהיה מחזורים. נכון, כי הם נכתבים באותה שיטה. אני אתן לך דוגמה, אני כתבתי ביוגרפיות שהיו רבי מחר, אהוד ברק, היה מספר אחד, ונתניהו. אז נכון, יש גל. בזמן שאנשים האלה בשיא החשיפה, בשיא הפופולריות, בשיא עשייה, אנשים רוצים לקרוא ולדעת מי הם המנהיגים האלה. ואחר כך כשהם נופלים, אז המחירות, אני אתן לך דוגמה, בנתניהו, אני הייתי במצב שהייתי בתערוכת ביריד פרנקפורט, יריד הספרים, והעניין היה כל כך גדול, שהיו לנו, הייתה לנו אג'נט, סוכנת אנגליה, שהיה לו כבר הסכמים עם מו"לים בסין, ביפן, בסקנדינביה. ברגע שהוא נפל, הכל נפל איתו. ככה זה, זה תוחלת החיים, וזה נגמרה תוחלת החיים של הספר. אז אולי זה אומר הכל על הז'אנר הזה של הספרים. לא, זה לא אומר הכל. תראה, הספרים האלה, והתוצאות מדברות בעד עצמן. הספר הזה נמצא כבר רצוף. מרגע שהוא יצא, הוא בטופ של הבסטלר ליסט. נכון, אבל עוד שנה הוא כבר לא יקיים. עוד שנה, עוד שחכה. בעוד שנה, אולי ביום השנה ידברו על המלחמה הזאת, זה טבען של מלחמות, גם מלחמת יום כיפור שבכלל בכיף, בעוצמה, בתחושת המחדל הנורא, הייתה מעל ומעבר למלחמה הזו. אני מאמין שאחרי שנה אז נכתב ספר מהיר מאוד. אתה תעדכן את הספר הזה? שנייה. אתה מדבר על המחדל. אני מדבר על מלחמת יום כיפור, נכתב ספר, שבעה עיתונאים עשו ספר. המחדל. המחדל, שאני חושב שהוא נכתב תוך חודש, עוד לא, המלחמה לא הסתיימה חודש, והספר היה בשוק, והספר היה בסט סלר, נמכר בצורה יוצאת מן הכלל, ואחרי 3-4 חודשים, דממה דקה. עכשיו, ברור שאנחנו נעדכן. ברור שעם פרסום מסקנות הביניים של ועדת וינוגרד, אנחנו נהיה עם מהדורה מעודכנת, עם ניתוחים של הבקגראונד, הרקע של עבודת הוועדה. לא ניקח את דור וינוגרד כמו שהוא, נשים אותו בספר ונגיד שיש לנו דור וינוגרד, אנחנו ננתח את האירועים, נשווה אותם למה שהיה לנו קודם. ואני רק רוצה לומר, עד היום, שאלת קודם על תחקירי הביניים ועל התחקירים הצבאיים. אנחנו, כל תחקיר שפורסמו הממצאים שלו, מיד רצתי אחורה לבדוק בספר איך המציאות, איך הכתוב בספר עומד בהשוואה. וזה עומד. וזה יצא בסדר. על זה כבר נדבר, אבל כשתצא מהדורה הבאה, אילן כפיר, תודה רבה לך. תודה רבה לך. שלום לדוקטור אורן מאיירס מהחוג לתקשורת באוניברסיטת חיפה. שלום. אתה שומע את השיחה ובוא נשמע את התובנות שלך. תגובה ראשונה על מה ששמעת. לא, זה טוב, זה הייתה כמובן שיחה מרתקת. זה היה מאוד מאוד מעניין שאילן כפיר הזכיר גם את המחדל וגם דיברתם על מלחמת לבנון. את המחדל הספר. המחדל.
הנה, אבל זאת בדיוק הנקודה. אתה שאלת אותו לגבי אורך החיים של הספר, והדבר שחשבתי עליו זה שהספר שקוראים לו המחדל, לא יודע אם כל הצופים מכירים אותו, שכתבו אותו כמה עיתונאים, והוא היה באמת פורץ דרך לגבי ההגדרה של מלחמת יום כיפור כמחדל. וזה נכון שהוא היה ממש אינסטנט, אבל צריך לזכור שהיום, ממרחק של 30 ומשהו שנה, אנחנו נוטים לחשוב על הספר המחדל לא כתיעוד של המחדל, אלא כמשהו שמלמד אותנו על מה אנשים חשבו באותו זמן. זאת אומרת, זה נהפך להיות חלק מההיסטוריה כשלעצמו, כי הוא באמת הספר כל כך משמעותי. שלא זו הייתה מטרתו. בדיוק, בדיוק. זאת אומרת, הוא נהפך להיות חלק מהמוצגים של התביעה, נגיד. ולגבי מלחמת לבנון, כמו שאמרנו קודם, נכון? אני חושב שהתיעוד המרכזי שיש לנו היום של מלחמת לבנון, זה עדיין לא של היסטוריונים, זה של עיתונאים, מהספרים של שיפה, ארי. מלחמת לבנון הראשונה, כן, כמובן. אז זהו, אז בוא נגיע לזה. אז במה שונה הספר הזה מספרים, אנחנו מדברים על עיתונאים שכותבים ספרים, כן. אז מלחמת לבנון, מלחמת שולל של אהוד יערי וזאב שיף, במה היא שונה או שהיא לא שונה מאדמה ראדה? תראה, אני לא קראתי את הספר של כפיר, אז אני לא מעוניין להתייחס לספר באופן אישי. אתה לא מעוניין לקרוא אותו. אני מאוד מעוניין לקרוא אותו, והוא נראה מאוד מעניין, מדובר על משהו שכולנו חווינו. אני חושב שזה שייך באופן כללי לגל גדול של הפתיחה של השדה, של הסיפור ההיסטורי, שנכנסים אליו הרבה מאוד שחקנים. לא הייתי מנתק את אילן כפיר ואת זאב שיף מאוליבר סטון. הם כולם באותה קלה אחת. השדה של מי יספר לנו על העבר, מי יתאר לנו את העבר, נפתח לגמרי, ויש לזה כמה סיבות. וזה קצה קרחון של תופעה. ראשית, יש את העניין שהעיתונות עולה בתור מקצוע, ולעיתונאים יש יותר סמכות. ויש ז'אנרים עיתונאים שפותחים את הדרך לעיתונאים בתור מספרי סיפורים והיסטוריונים, אנחנו יכולים לדבר על ה-New Journalism. כשיש לנו כתבות שהן מלכתחילה נראות כמו סיפורים קצרים, בארצות הברית, אבל גם בישראל, תחשוב על רון מייברג ואחרים, אז פתאום זה הרבה יותר לגיטימי לקצר את המרחק הזה. יש את השאלה הטכנית של הארכיונים. היום לעיתונאים יש הרבה יותר נגישות ויכולת שפעם הייתה להיסטוריונים, רק להיסטוריונים, לומר ככה נראה העבר. העבר שבור בפילם, העבר שבור בקלטות וידאו, ואפשר לחזור. זאת אומרת, זה איכשהו משווה את תנאי המשחק ביניהם לבין ההיסטוריונים. והגורם השלישי הוא הגורם הפוסט-מודרני, הרלטיביסטי הזה, שאומר אין אמת אחת, הכל גרסאות, הכל סיפורים. ועיתונאים ובמאי הקולנוע מרגישים מאוד בנוח בתוך השדה הזה שבו, אתה יודע, הכל פתוח לפרשנות, אז יש להם זכות לדבר על הדבר הזה כמו ההיסטוריונים. כן, אתה מדבר על ארכיונים, איזה ארכיונים? הספר הזה נכתב רגע אחרי המלחמה, לא בשש אחרי המלחמה, אלא ב-12 ודקה אחרי המלחמה, אם תרצו. אני חושב... איזה תרומה יש לו? אני חושב... אתה לא מדבר כמובן על הספר הזה, על הז'אנר. כן, אני... תראה, צריך להבדיל באמת בין כמה כאלה את הג'אנרים בתוך העניין הזה. אני חושב שעם הזמן, ספר כזה, של כפיר, כמו ספר המחדל, כלומר, מרחק של 20 שנה, כשסטודנטים יכתבו עבודות סמינריוניות, הם יסתכלו על זה כחלק מהתופעה, כן. לא כתיעוד של התופעה. כלומר, זה איזשהו סיסמוגרף מאוד רגיש של הלכי רוח וכן הלאה, כי אני חושב שבאופן עקרוני זה באמת כמו עיתונות עם איזושהי הרחבה. אבל מה שאתה אומר, בעצם, הספר לא חשוב. מה שחשוב זה העובדה שנכתב ספר. אני חושב שהספר הוא חשוב. אני חושב שאנחנו נמצאים בתוך שדה שבו הגבולות מתשתשים היום, ויש יותר ויותר לגיטימיות לסוג הזה של הכתיבה. אבל יש לנו תופעה, למשל, כמו של רם אורן. זה מה שאני אשאל אותך. לטרון, למשל. כן, אז זה משהו אחר לגמרי. מכיוון ששוב, אני מדבר עם הסטודנטים שלי על לטרון. אז שהוא מתחיל תמיד אותו דבר. כמה היו בלטרון, כמה היו במיני ישראל. וכן הלאה ושואלים. ואז אתה שואל אותם, איך אתם יודעים על הטרון? ומשנה לשנה, אחרי שהספר, אני לא כל כך קשיש בהוראה, יותר ויותר סטודנטים שמעו על זה, כי הם קראו את הספר של רם אורן, שזו תופעה אחרת, כמובן, הוא כתב את זה 50 ומשהו שנה. ובניגוד למצב שבו רם אורן ב-1948, איך שנגמר המבצע, כתב את וכן הלאה, ומשתמשים בזה בחומר גלם, קרה המצב ההפוך. ההיסטוריונים אמרו את דברם, הארכיונים פתוחים, חלק מהעדים כבר לא איתנו. הכל כבר ידוע. עם כל הגרסאות, ולא ניכנס פה לכל העניין, מי מספר מה ומה הסיבה שהוא מספר, אנשי הגחל ואנשי הככה וכן הלאה, והפלמח ואחרים. ואז בא האיש שהוא המציא את העיתונות המגזינית בישראל, המייסד של שבעה ימים, לא המייסד של שבעה ימים, אבל העורך המיתולוגי של, לא המייסד, העורך המיתולוגי של שבעה ימים, ובעצם הוא מספר לנו את לטרון, בוא נאמר לא כאופרת סבון, כי הוא עושה את זה בכישרון גדול ובהסתמכות על מקורות היסטוריים, אבל בתור איזשהו אפוס רומנטי שקל להזדהות אותו עם גיבורים, שבקלות
מנצח את כל הייצוגים האחרים שיש. ופה באמת יש דבר דרמטי, פה באמת יש דבר מרתק, כשאתה שואל את עצמך, מה ידעו הדורות הבאים על הטרון? הייתי אומר שרם אורן הוא לא פחות חשוב מאניטה שפירא, מההיסטוריונים שכתבו על המקרה הזה. ואתה כהיסטוריון רואה את זה בחיוב? היסטוריון, אני חוקר, אני לא היסטוריון, אני חוקר תקשורת. לא, לא, כי אני חושב שהיסטוריון, אנחנו מסתבכים גם עם העיתונאים, גם עם החברים באקדמיה. אני חושב שחלק מההיסטוריונים בז'אנר הישן יותר ראו את זה כדבר רע באופן מוחלט. אני חושב שיש היום הרבה יותר פתיחות משני הכיוונים לעניין הזה. הרי מה הצד השני של המטבע? יש היום הרבה יותר היסטוריונים שמסתכלים על תרבות פופולרית, על שירים, על מחזות זמר, על סרטי בורקס, ומנתחים, ועל עיתונאים. כן, בתור חומר לגיטימי לניתוח. זאת אומרת שגם העיתונאים מרגישים יותר נוח בתוך השדה הזה של תיעוד ההיסטוריה, וגם ההיסטוריונים מרגישים פחות אשמים ומבוישים בזה שהם לא תמיד מסתכלים רק על הארכיון של משרד החוץ. כן. גם סרטי בורק הזה לגיטימי. אוקיי, אין פה מושג, אני מקצין, כן, תסלח לי, ואילן כן. כפיר יסלח לי, כן. אין פה זילות של ערך הספר, זאת אומרת, באמת כמו שניסיתי להבין ממנו, ספר זה משהו שאתה מצפה, שישב לאורך שנים, שתעיין בו, שנכתב בצורה מעמיקה, ולא, שוב, לא מתכוון דווקא לדבר כן, הזאת בחפלאפ. כן, כן. זה מעניין, כי דיברתם על האינטרנט, למשל, אחד מהדברים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם היום שהוא משתנה, זה עכשיו, כמובן, ספר כזה יצא בהוצאת ספרים מכובדת וכן הלאה, ועברו עליו וערכו אותו, אבל היום רוב הספרים שיוצאים בשוק מבחינה מספרית הם ספרים בהוצאה עצמית. יש היום תוכנות שאתה יודע שיכולות להפיק ספרים. גם הדבר, ואנחנו עם הספר, אבל הדבר הזה שאנחנו קוראים לו ספר, היום, אתה יודע, כלומר אפילו מבחינה טכנולוגית, ההיררכיות הברורות האלה שאנחנו מכירים, שהן אפילו באות לידי ביטוי בהבדל שבין כריכה רכה לכריכה קשה. בוא אני אקצין את זה עוד יותר. הספר הזה הוא לא הבלוג של אילן כפיר? שמע, לא קראתי את הספר. לא, אבל אתה היום, אבל לא גם מודפס והכרוך. הרי למשל אתה רואה למשל בעיתון הארץ, המכובד שבעיתוני ישראל, בוודאי אחד מהעיתונים המכובדים בעולם, ואתה רואה שיש להם את הכתבים שלהם, ולכתבים שלהם נותנים בלוג שיש לו הפנייה בעמוד הראשון באינטרנט. זאת אומרת שגם בעיתונים המכובדים ובכל המקומות האלה מודעים לעובדה שיש טשטוש מוחלט שבין הגבולות, ולפעמים הבלוג הוא התיעוד כביכול המוסמך ביותר של רוח הזמן בהקשר הזה. דוקטור אורן מאייר, מהחוג לתקשורת באוניברסיטת חיפה, תודה רבה לך. תודה רבה, אמי. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. נסיים עם תזכורת לגבי אתר האינטרנט שלנו, tv.proj.ac.il, שם תוכלו למצוא את לוח המשדרים המלא של ערוץ האקדמי, וגם תוכלו לפנות אלינו, אנחנו מאוד נשמח לקבל את הפניות שלכם. תודה שהייתם איתנו, יומן אקדמי, גם מחר. תודה רבה.